השנה המאתגרת ביותר שעברה עלינו, השנה שזה נראה פשוט אבוד. ארגון קהיל תערוג מסייע ל-500 משפחות מדי שנה בסל מזון מכובד לכבוד חג הפסח. העמותה פועלת ומסייעת רבות כל השנה. השנה אנו זקוקים לעזרתכם באופן מיוחד ויוצא דופן. זוהי קריאה נרגשת ופנייה עליכם מכל הלב. בכדי לא לשבור את ליבם של הנזקקים, גם השנה ל-500 משפחות אין כלום לשולחן החג. האזינו לדברי הרב עופר ארז שליטה. אני פונה אליכם בשם כל עמותת קהיל תערוג מעומק הלב. נרתמנו לעזור למשפחות שנמצאות במצוקה מאוד מאוד גדולה, שאין להם שום דרך לדאוג למוצרי מזון לליל הסדר ולכל הפסח. אנחנו רוצים ומשתדלים מאוד לדאוג למשפחות האלה, ואנחנו מקווים שנוכל לעזור למאות משפחות. אחים יקרים, חברים, אנא, עזרו לנו לעזור להם. בליל הסדר כולם ישבו כבני חורים בזכותכם. לתרומות חייגו 02-650-29-29, 02-650-29-29, או באתר העמותה.